Happy birthday, dear Sneh. Happy birthday to you. Woo! Happy birthday. Mazal tov. Happy birthday, Mazal Tov. Mazal tov. Okay, Mazal Tov, Sneh. Mazal tov, Sneh. Happy birthday, Sneh. Sneh, Mazal tov. Happy birthday, Mazal Tov. Mazal Tov, Sneh. Mazal tov, Sneh. Happy birthday, Snail. I really miss you. I wish you'd come home. Hello, Snake. My name's Samara. Happy birthday. Hi, Snake. Happy birthday. Hope you have a fabulous day. Happy birthday to you. Loud, loud. Birthday to you. Happy birthday, Sneh. Happy birthday to you. Again, again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sneh. Happy birthday to you. Yeah. Thank you very much. מה קורה אחי? עלינו למזל טוב, ורציתי להגיד לך למרות שאנחנו פה באוסטרליה וזה קצת רחוק וכיף פה אתה יודע וחיים מטורפים, עדיין חסר לי כאילו הטיול יום הולדת השנה ושסתם בכלל מתגעגע אליך והכל אחי וזהו, אני אוהב אותך, יום הולדת שמח, שימשיך לך טוב כמו עכשיו. זהו אחי, המון מזל טוב. אז ככה סניר, שיהיה לך המון המון מזל טוב, באמת אתה חסר לנו פה הכי הרבה בעולם וקצת חבל על זה שאתה סטודנט עכשיו כי יכול להיות הכי כיף בניו זילנד בעולם, שזה כמו חלום שכולנו נהיה שם ביחד. בכל מקרה אני מקווה שתהנית מהסרט ושיהיה לך המון המון מזל טוב והאיחולים הרגילים ואנחנו כולנו מתגעגעים וניפגש בקרוב. טוב אחי, חשבתי מה אני אגיד בסרט, ובגלל שפעם שעברה שעשו לך סרט כזה אז אמרתי חרא של דברים, פשוט הייתי משעמם ומאפן, אז גם עכשיו אני מה להגיד, רק שאתה חסר לנו מאוד ושנתגעגעים, אוהבים אותך, מזל טוב יום הולדתך ה-23 וזהו אחי, אוהבים אותך, אוהב אותך. אחי, אני רק רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך בטירוף ואני מתגעגע אליך ואתה חסר לי כאן המון וחסר לכולנו כאן וזהו, תדע שאני שמח בשמחתך גם מרחוק ואין לי ספק שכשאני אבוא אחי לא יחסר לנו. שוב, אני מתגעגע אליך מלא ואוהב אותך ושיהיה מלא מזל טוב אחי.